השני, תוצאה ישירה של זה, ראינו בגרף, ולי יש את הגרפים השכבתיים, לא רק הכיתתיים כמו שיש למורים, עלייה מתמדת בהישגים הלימודיים בתחומי המדעים, כמעט על 50% מהתלמידים בשכבה. זה מדהים כמה חשיפה יכולה להיות משמעותית פה בראש בתודעה. אולי אתם לא עשיתם את החיבור, זו המסקנה שלנו. אנחנו נדאג לתלמידים בשנתון הבא לעשות את החיבור הזה. תראו שיש קשר. אם תציבו יעד, אנחנו נכבוש, לא נגיע לפסטיבל על חלל שאנחנו פתחנו בשנה האחרונה בחטיבת הביניים ובתיכון. אנחנו נגיע לשם מתוך מטרה. הרבה מאוד תלמידים היו שותפים בכל מיני תהליכים שונים, בפרויקטים כאלה ואחרים, שהמטרה שלהם היא לייצר את החשיפה הזאת. אנחנו עכשיו נעבוד על זה, שאנחנו נבנה את התוכנית העבודה שלנו לחבר.